שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואנחנו בתוכנית מבחינתי מאוד מיוחדת, כמעט או אולי במשך כל השנתיים וחצי מעולם לא טיפלתי בה, וזו בעיית טורקיה. עם אחד מגדולי המומחים בארץ כיום לענייני טורקיה, דוקטור חי איתן כהן ממרכז דיין באוניברסיטת תל אביב. שלום לך, דוקטור חי כהן, חי איתן כהן. שלום, שלום. שלום, צהריים טובים. יפה. לפני כל דבר אחר, אנחנו נצפה בסרטון פרסומת אחת. בבקשה. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטרום, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. ועל אף שאנחנו עוסקים בטורקיה, אני ממליץ לכם מאוד מאוד על הסדרה הזו, אותה היה לי הכבוד והעונג להפיק, לערוך, להגיש. זהו. שוב שלום לך, דוקטור חי איתן כהן, אוניברסיטת תל אביב, מרכז דיין, ואני רוצה לבחון אני רוצה לבחון בשיחתנו הראשונה, אנחנו נקיים כמה, אני רוצה לבחון את סוגיית יחסי ישראל-טורקיה, שבשנים האחרונות עליות ומורדות, כמו באיזה רכבת הרים. אני רוצה להתחיל עם הקצה, המסחר. מצד אחד טורקיה הודיעה מחרימים, אין יותר סחר עם ישראל. לגבי רוב הסחורות. מצד שני, כעבור זמן מה, אתה שומע שמתחת לפני השטח בעצם הכל חזר להיות כמו שהיה קודם לכן. אז קודם כל, אני מאוד מודה לך שנתת לי את הבמה המכובדת הזאת בתוכניתך. אז קודם כל, אני גם רוצה להדגיש, אני מאוד מקווה שלא נחכה להידרדרות נוספת ביחסי ישראל-טורקיה, על מנת שאני גם אוכל לזכות ביחד עם המומחים לענייני טורקיה בארץ, כדי להתארח בתוכנית מכובדת כזאת, כפי שאתה עשית למשל עם עמיתי במכון, פרופסור מאיר ליטבק. כולכם מדברים על איראן ובצדק, אבל אני גם חושב שגם כדאי לנו לשים את טורקיה על המפה. אנחנו לצערנו הרב רואים פה הידרדרות מתמשכת ביחסי ישראל-טורקיה, ואתה כמובן שאלת פה שאלה מאוד חשובה לגבי המסחר. לפני כחודש וחצי, הטורקים הכריזו על סיום פורמלי של יחסי המסחר בין שתי המדינות. אני גם רוצה להזכיר שזה המאזן של יבוא יצוא היה לטובתם, כלומר הם הרוויחו הרבה יותר כסף, גם מאז המלחמה, מאז תחילת המלחמה, אנחנו גם ראינו שהקו תעופה בין איסטנבול לתל אביב זה גם הוקפא, אז גם ככה לא היה לנו תיירות, ובגלל העובדה שבגלל התבטאויות הקשות של ארדואן, ראינו את החזרת השגרירה שלנו מאנקרה, והטורקים גם פשוט נהגו בהדדיות, והם גם החזירו את השגריר שלהם בתל אביב. משמעות הדבר היא, אין לנו היום יחסים בדרג שגרירות, אין לנו קו תעופה, קו נטוי תיירות, ואין לנו היום יחסי מסחר. אז מה יש לנו? באמת יש לנו רק איזשהו בניין כמעט ריק מדיפלומטים, עם דגל והכרה הדדית. אני מאוד חרד מזה שאנחנו עלולים להידרדר ליחסי עוינות. אני רק רוצה להזכיר ולהדגיש, מדינת ישראל לא חתמה על הסכם שלום עם טורקיה כדי לקיים יחסים תקינים. ההכרה הטורקית בישראל הגיעה ב-1949, כי אז הם פשוט מיקמו את עצמם בברית מערבית ביחד עם ארצות הברית, ואז לכן על מנת לרצות את וושינגטון הם גם הכירו בנו. אז מנקודה הזאת אנחנו גם יכולים להסיק מסקנה, ברגע שיחסי ארצות הברית טורקיה הם גרועים, אז יחסי ישראל טורקיה עוד יותר גרועים, וזה מה שאנחנו רואים היום תחת שלטונו של ג'ו ביידן.
ארדואן בעצם עדיין לא זכה לביקור רשמי בבית הלבן, ובעיניים טורקיות, אז כמובן הטורקים רוצים להעניש את הסניף של ארצות הברית במזרח התיכון, שזה ישראל בעיניהם. כמובן, אחרי 7 באוקטובר, אנחנו הגענו למקום אחר לחלוטין. אני רק רוצה להזכיר, לפני 7 באוקטובר, ראינו את ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו ונשיא טורקיה ארדואן קיימו פסגה בשולי האום בניו יורק, ורק אחרי כמה שבועות ראינו את 7 באוקטובר והנרמול היחסים בין ישראל לטורקיה קרס, ואנחנו עכשיו במקום אחר לחלוטין. טוב, מה פשר ומה נושאי המחלוקת שעומדים בין טורקיה לבין ארצות הברית, שזה בעקיפין אחר כך חוזר אלינו ומשפיע עלינו? אוקיי, קודם כל יש חוסר אמון בין שתי המדינות. למשל, האמריקאים נותנים תמיכה במחתרת הכורדית בצפון סוריה, שזה PYD-YPG, בעיניים טורקיות זה אותו מחתרת הכורדית שפועלת בתוך טורקיה, שזה ארגון הטרור PKK. אני פותח סוגריים, ארגון הטרור PKK מוכר בתור ארגון טרור על ידי ארצות הברית, איחוד האירופי, וכמובן על ידי טורקיה, אבל ארגון PYD-YPG שפועל בתוך סוריה לא נחשב כארגון טרור, וארצות הברית למשל מסרבת להכיר בישות הזאת כארגון טרור, כי הם נלחמו ונלחמים נגד דאעש, כי הם עושים את העבודה מלוכלכת בשביל ארצות הברית. אז הטורקים מודאגים מאוד שארצות הברית מחמשת את הישות הזאת, והם טוענים שהם בעצם תוקפים את טורקיה באותם נשקים שארצות הברית למשל נתנה. ארצות הברית מודאגת כשהיא מסתכלת במצב הדמוקרטיה בטורקיה, רואה שכל מיני עיתונאים שונים, כל מיני אנשים שהגנו על זכויות האדם או זכויות של העם הכורדי נמצאים מאחורי סורג ובריח באופן שרירותי. זה גם כמובן מדרדר את היחסים בין ארצות הברית לטורקיה, אבל מה שהכי הכי הכי מדאיג את ארצות הברית, כמובן התקרבותה של טורקיה לכיוונה של רוסיה. טורקיה רכשה את מערכות האנטי-בליסטיות של רוסיה S-400, בנוסף הטורקים נותנים לרוסים לבנות את הכור הגרעיני הראשון של טורקיה בדרום טורקיה. זה אומר שלפחות 50 שנה של נישואין בין רוסיה לטורקיה, וחשוב לציין טורקיה היא חברה בנאטו, מפלרטטת עם רוסיה וסין, גם למשל לפני כשבוע וחצי שר החוץ הטורקי האקאם פידן אמר בפומבי שהוא מעוניין שטורקיה תהפוך להיות חברה בארגון בריקס. מה זה בריקס? ברזיל, רוסיה, הודו, סין ודרום אפריקה. משהו נגד נאטו. צריך לומר על הארגון הזה משהו, שהארגון הזה הוא ארגון לכאורה ארגון כלכלי, אבל הוא הרי ארגון מדיני לא פחות מכלכלי, שנועד להחליף, אבל זה קצת קומופלאז', שנועד להחליף מלחמה בדולר, ואנחנו יהיה לנו משלנו, ואנחנו עושים את ארצות הברית. דה-דולריזציה והתעסקות במטבע המקומי. נכון, עכשיו תגיד לי, שאנחנו גם רואים שהמטבע הטורקי גם סובל מפיחות מול דולר האמריקאי, אז גם טורקים מעוניינים בפרויקט הזה, בעשייה. אבל גם מול הדריקס, המטבע הטורקי הוא חלש מאוד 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 בגלל האינפלציה. טוב, אני רק רוצה בהזדמנות זו שהזכרת את הארגון הפלאי הזה, שלא מרבים לדבר עליו פה אצלנו, זה יכול להיות רעידת אדמה לטווח ארוך, אז בוא תגיד מילה על הארגון הזה, הוא מצליח? אני בעצמי לא יודע, כי כמעט לא קורה. בריקס, כמובן, הם בהתחלה היו להם 5 חברות, כפי שאמרתי, ברזיל, רוסיה, הודו, סין ודרום אפריקה. לאחרונה מדינות נוספות הצטרפו, למשל
איחוד האמירויות, מצרים, איחוד האמירויות הצטרפו? איחוד האמירויות, מצרים, איראן, ונדמה לי עוד מדינה אחת נוספת שכרגע לצערי לא זכור לי את שמה, הן בעצם הצטרפו, והשם של הארגון שונה מבריקס לבריקס פלוס. וואלה. אוקיי, אז כן, אז עוד מדינות בעצם לוקחות חלק במיזם. השאיפה העיקרית זה לשבור את התלות לארצות הברית ובדולר. ולהגדיר את ארצות הברית ומערב מבחינה כלכלית. בקיצור, אם עוד היו לנו תקוות שאנחנו אולי נצא מהעידן הזה שהמתחים הולכים וגוברים והפילוג, הפולריזציה הולכת וגדלה בעולם, הנה בא עלינו עוד הארגון הזה, ואנחנו קוראים לישראלים, אני מניח שאתה מצטרף אליי, שימו לב לארגון הזה. יש לו משקל וחשיבות אדירים. טוב, בסדר, אני רוצה לחזור לטורקיה ולהתפלא כמעט על ההתנהלות הטורקית. מצד אחד מדובר כאן בהתנהגות דתית מוסלמית מאוד מאוד, אנשים לא תמיד שמים לב לעומק הדתיות של הנשיא הטורקי ושל השלטון הטורקי של היום. מצד שני, האינטרסים של הטורקים עם המשחק הזה שמשחקים, הרומנים, רוסיה, הכור הגרעיני, בכל זאת האינטרסים הם לכיוון המערב. איך כל ההתגוששות בין האינטרסים השונים מסתדרת? השם המשחק זה אמביוולנטיות. שם המשחק זה אמביוולנטיות. חד משמעית, טורקיה מנסה לרקוד בשתי חתונות באותו הזמן, כפי שהדגשתי, ברגע שהם מצטיידים במערכות S-400, בו זמנים הם ניסו גם להצטייד במטוסי F-35. איך זה הולך ביחד? אז זה לא הולך ביחד, ארצות הברית סילקה את טורקיה מהתוכנית, עד להחלטה טורקית חדשה שהם יצטרכו להיפטר ממערכות S-400, אז בין לבין, ארצות הברית גם הטילה סנקציות צבאיות על טורקיה, אבל אני גם רוצה להדגיש שזה לא כל כך קל להטיל סנקציות על טורקיה, כי אנחנו זוכרים מה קרה בתקרית של הצטרפותה של שוודיה ופינלנד. ברגע ששתי המדינות רצו להצטרף לנאטו, אז כל בעלות ברית דרשו וביקשו מטורקיה את הסכמתה. אז טורקיה אמרה, אין לנו שום בעיה להסכים, רק יש לנו תנאים. כן, מה הם התנאים? למרות הסנקציות שהוטלו על ידי ארצות הברית נגד טורקיה, אנחנו עדיין מבקשים לקבל מארצות הברית את מטוסי F-35. אז ארצות הברית אמרה להם, תשכחו מזה. לכן הטורקים בהתמקחות שלהם בבזר ירדו מדרגה, והם ביקשו את מטוסי F-16, וכך תמורת סלילת הדרך של פינלנד ושוודיה לנאטו, ארצות הברית נאלצה לפתוח חור במשטר הסנקציות שהיא בעצמה הטילה על טורקיה, וכך הרבה מטוסי F-16 בעצם נמכרו לטורקיה, אבל באותו היום ארצות הברית גם כבשה שער היסטורית נגד טורקיה, באותה הפעימה שטורקיה קיבלה את מטוסי F-16, אותו הקונגרס האמריקאי גם בעצם בישר על מחירת מטוסי F-35 ליריבתה של טורקיה ליוון. אז זה בעצם פוגע במאזן הכוחות בים האגאי, ובעצם מחריף את המחלוקת בין ארצות הברית לבין טורקיה, הפעם בנוגע ליוון. אני אעיר הערה קטנה על יוון, אבל לא ניכנס רק לשם, אלא אם כן, אם אני אדבר שטויות, אנא תעיר ותודיע שאני מדבר שטויות, אם לא, אלא מה יכול להיות? זה לא יכול להיות. לא שטויות, אבל קודם כל נשמע מה אתה תגיד. אוקיי. אחד, שיש איזושהי התחממות לראשונה, מזה הרבה מאוד שנים, עשרות שנים, נדמה לי מאז המלחמה לכיבוש קפריסין הטורקית, יש איזושהי רגיעה או טיפה התחממות בין יוון לבין טורקיה. צריך לשים לב לזה, כי זה צריך לעניין אותנו מאוד מאוד, כי אנחנו שברנו לכיוון יוון, וגם אם חלילה וחס, כל מלחמה מבחינתי חלילה וחס, תפרוץ מלחמה מחודשת בין יוון לטורקיה, אז תהיה בעיה עצומה לנאטו, כי שתיהן חברות בנאטו, ואם
עם כל הכבוד ליוון, יוון וטורקיה זה לא כוחות שווים בשום דבר וגם לא בעניין הצבאי. אני חושב שזה... אני מסכים איתך, אבל נכון לעכשיו באופק אנחנו לא רואים איזושהי הליכה על הסף בין שתי המדינות. אז אמרתי שאני לא רואה, אוקיי. כן, אבל אפשר להגיד, בגלל הקרבה של האיים היווניים לטורקיה, אז אפשר להגיד שהיוונים הם מאוד פגיעים. ניתן בעצם, בתסריט של מלחמה, כמובן ניתן לשער שהטורקים יכולים להשתלט בקלות על האיים היווניים. וצריך להגיד שיש עוד כמה וכמה איים מתוך הים של האיים היווניים שהם רוצים. אני רוצה לחזור לישראל ובזאת לסיים את הפרק הזה של שיחתנו. אני מנסה להבין, מה ארדואן באמת רוצה מאיתנו? אם אני חושב על הקריירה כולה הארוכה, מדי הארוכה שלו, אני לא מצליח להבין. כי אנחנו היינו מדינה פרו-טורקית, לא הכרנו אף פעם בשום דבר לא של הכורדים, וגם לא של הארמנים, ששם זה כל כך כואב להם לטורקים, הטבח הארמני הידוע. ובסך הכל מדינה שיש מסחר ויש יחסים תקינים, מה הוא רוצה מאיתנו? אני לא מבין. אז קודם כל לא לשכוח את העבר של ארדואן, את החינוך שהוא ספג מהבית כשהוא היה נוער. הוא היה איסלאמיסט מובהק ופשוט גדל באיזושהי אווירה מאוד אנטישמית, אנטי-ציונית. אז קודם כל לשים את זה על השולחן. שנית, איך אנחנו בעצם יכולים להסביר את הפרסה הזאת? כמובן, לצערי הרב קרה פה דבר. הדבר זה 7 באוקטובר. ולפני 7 באוקטובר, באנקרה היה לנו איזושהי תדמית של מדינה מאוד חזקה, מבחינה מודיעינית, מבחינה צבאית, מבחינה טכנולוגית, מבחינה אפילו דיפלומטית עם ארצות הברית, אפילו יכולנו לשים קץ לבדידותנו במזרח התיכון עם הסכם שלום של הסכמי אברהם, אז היה לנו איזושהי תדמית אחרת לחלוטין. אבל 7 באוקטובר קרה, ומבחינתנו גם מבחינת כולנו, זה היה רעידת אדמה של ממש בכל המישורים. אז גם זה פגע בתדמית של מדינת ישראל כמדינה חזקה בטורקיה. אז עכשיו, אם נעשה פה איזושהי מטאפורה, ארדואן הוא קריש, והוא יכול להריח את הדם, אוקיי? שאנחנו בעצם מדממים פה. הוא ראה, וברגע שאנחנו מסתכלים לתקשורת הטורקית, להצהרות שלו, אנחנו רואים שהוא אומר שאפילו ישראל לא יכולה לטפל בחמאס. כן? למשל, לאחרונה הוא גם אמר שהוא יעמוד לצידה של לבנון. בסוגריים, כדי לתת תמיכה בלבנון וכדי להוכיח שהוא בצידה של לבנון, קו נטוי חיזבאללה, אפילו עכשיו יש להם איזושהי אסטרטגיה חדשה של נרמול יחסים עם משטר של בשאר אל-אסד, אוקיי? אז ממה אנחנו מתרשמים? שמדיניות החוץ הטורקית כיום מתמקדת במתן חסות לארגון הטרור חמאס, ולהפוך להיות הדוברת של האחים המוסלמים בכל מזרח התיכון, ולהחליש את מדינת ישראל, להשפיל את מדינת ישראל בכל הזדמנות אפשרית. אוקיי? אולי אין לנו פה הכרזת מלחמה, אבל טורקיה כיום נופלת לאזור האפור, שזה מאוד מאתגר בשביל מדינת ישראל. אנחנו לצערי עדיין לא גיבשנו פה איזושהי אסטרטגיה מסודרת, אוקיי? איזושהי אסטרטגיה ממלכתית. זה חיסרון, זה חיסרון וטעות אסטרטגית ממדרגה ראשונה. דוקטור חי איתן כהן, עשינו מסע בנבחי המזרח התיכון ההפכפך, ופעם מאיים ופעם אוהד, ונראה לאן אנחנו נתגלגל בתוך המזרח התיכון הסוער הזה. זהו זה. תודה רבה לך. הערת דרכנו ועינינו. תודה. שלום לך, שלום לכם גבירותיי ורבותיי, ולהתראות.
האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.